בדרך אל האור שמכוון למטרה, אך לא פוגע רחוק, לא מסתפק ברדולים, אני צולל עמוק. הדרך אל המטרה עמוסה בכישלונות, שחותרים אל היעד, חשוב לא לאבד את היושרה בעת המסע. רק אלה שמעיזים להיכשל בגדול יכולים להצליח בגדול. בעוד 20 שנה תהיו מאוכזבים בגלל דברים שלא עשיתם, יותר מאשר מדברים שעשיתם. האומץ לשנות זה האומץ לעשות. מוטב לחיות צעיר על הרגליים מאשר לחיות חיים שלמים בלי אמונה. אף אחד לא יעזור לך כשאתה למטה, תרים את הראש ותתחיל לצעוד הלאה. האבן שעל פי החבית מטה על צידה והיא נופלת. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם שנאמר, מכל מלמדי השכלתי. אם לא תרים את הראש עכשיו אתה תגיד חבל שלא למדתי. חיים של טוב לעולם אינם מושתתים על תירוצים, לכן חדלו לבדות אותם. כל אדם שאנחנו פוגשים יודע לפחות דבר אחד שאיננו יודעים, אז לא נניח לא ללכת כל כך מהר בלי ללמוד אותו. ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך. אני מזמין אתכם לחשוב על הטענה שההפעלה מעניקה לו פחות ערך לתמורה מאשר ההגעה לפסגה, ואולי המסע עצמו חשוב יותר מיעדו. בסוף חיינו חשוב רק איזה מין בני אדם היינו, השינוי שחוללנו באהבה שהענקנו. כסף אינו הצורה החשובה ביותר של אושר, אם לא מנסים לא יודעים. לא נורא לטעות, כולנו בני אדם. טעות זו הזדמנות ללמוד ממנה, רק לא לחזור על אותה טעות. אך אם חזרת על הטעות זה רק מוכיח שאתה לא מוכן ללמוד מהטעויות. לא צריך לחשוש מהתקיעה הבאה, צריך לנצל כל הזדמנות, גם אם זה אומר לקפוץ למים. ואם לא קופצים דבר אחד בטוח, זה לא יקרה. האנשים גדולים שהצליחו הם אלה שידעו לשאול את השאלות הנכונות במקום הנכון. נכון, צפוי לנו עוד דרך, אך אם נתמקד אך ורק בשאיפות שלנו, בסוף אנחנו נגיע לשם, הכי גבוה, שרק נחלום. הפשטות זה סוד האושר, מחיר המשמעת הוא תמיד נמוך מכאב החרטה. תמיד נתונה בידינו הבחירה בין טוב לרע. אף אחד לא יעזור לך שאתה למטה, תרים את הראש ותתחיל לצעוד הלאה. האבן שעל פי החבית מטה על צידה והיא נופלת. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם שנאמר, מכל מלמדי השכלתי. אם לא תרים את הראש עכשיו אתה תגיד חבל שלא למדתי. חיים של טוב לעולם אינם מושתתים על תירוצים, לכן חדלו לבדות אותם. כל אדם שאנחנו פוגשים יודע לפחות דבר אחד.